למלחמה יש מחיר, אמרה היונה, והשמיטה את ענף הזית. למלחמה יש מחיר, אמר הסיס, והתחבא במרזה בבית. למלחמה יש מחיר, זרד הכלב, והתכנס במלונה. למלחמה יש מחיר, נפוצו חתולי השכונה. למלחמה יש מחיר, הקלדתי תלונה. הירקן התלונן, עלה מחיר עגבניה. הזקן התלונן, אין קונה גופיה. המצוחים מבאישים, סתרה הפיצוחיה. גרעינים הולך עם ימי צילומי אווירה. גם המלונאי קונן, אין פרצוף של תייר. אין מי שישלם הון עתק כאן בבר. עבור מים מוגזים ועוגיה יתומה, עם שירות חמוץ של מלצרית עקומה. ובדרום מסבירים לסחורה אין ביקוש, אין קונה אפילו תרסיס ליתוש. אין טיל ממד וצינור ביוב ממוגן, הכיס נקוב במכנסיו של הקפצן. וביום שישי ביהודה הלוי ללא הפסקה, שולחן לא השגתי לארוחת בוקר מדליקה. עם מלטית ושמנת וסלט ביצים מטובל, וזיתים דפוקים עם עגולים של בצל. למלחמה יש מחיר, אמרה אמא בוכייה, למלחמה יש מחיר, התעלפה ארוסה. למלחמה יש מחיר, נבל וברדים שבזר. וכוח כהה את ליבי דוקר.